אנחנו נמשיך בספר סיפור המעשיות של רבי נחמן, בסיפור ה-13, הסיפור על שיבת הקבצנים. ואנחנו עכשיו נמשיך בנושא של הבריחה שהייתה בתוך היער, ואני אסביר את העניין. בעצם רבי נחמן סיפר את הסיפור על המלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו, ואחר כך הוא סיפר בעצם שהבן מלך הזה ירד במלוכה. ואז מה שקורה, יש בעצם תפנית חדה שרבי נחמן מספר בעצם פתאום, כאילו הוא מתחיל סיפור חדש, שבעצם כל הסיפור על שיבת הקבצנים מדבר בעצם על הסיפור החדש. ולכאורה השאלה הנשאלת היא, זה מה הקשר בין הסיפורים? א' כל, מה פתאום רבי נחמן התחיל סיפור על מלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו, ובן מלך ירד במלוכה, ופתאום התחיל סיפור חדש, כאילו איך, מה הקשר בין העניינים? הדבר שני, מה קרה עם בן המלך הזה שירד מהמלוכה? מה קרה איתו? ותכף אנחנו נקרא את ההמשך, ואנחנו נסביר בעצם את הקשר שבין בן המלך שירד מן המלוכה לבין הילדים שהלכו לאיבוד ביער. וזה הולך ככה, והיא היום, והיה בריחה באיזה מדינה. היה יום אחד, פתאום עלי אנשים ברחו מאיזה מדינה. שימו לב שרבי נחמן לא מבאר למה היה בריחה. הוא לא מסביר מה היה. בכמה מקומות, נגיד בסיפור על הבעל תפילה, רבי נחמן אומר, הייתה רוח שערה שהפכה יישוב למדבר, מדבר ליישוב. רבי נחמן לא אומר מה קרה. או נגיד בסיפור על אבדת בת מלך, רבי נחמן אומר, ונזרק מפיו הדיבור. שרבי נחמן אומר, ונזרק, כאילו הוא מחס היה ללא תכנון. גם פה רבי נחמן אומר, והיא היום, והיא היום, והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם. היה באיזה מדינה, היה איזה משהו, וכולם ברחו. פתאום כולם ברחו. למה ברחו מדינה? לא מסביר. ובדרך בריחתם, עברו דרך איזה יער, ואז כל אלה שבורחים מהמדינה, עברו באיזה יער, תוך כדי שהם בורחים. עברו דרך יער. ועבדו שם זכר ונקבה. ובתוך היער הזה הלכו לאיבוד זכר ונקבה. אחד איבד זכר ואחד איבד נקבה, ועדיין היו בנים קטנים, בני 4 ו-5 שנים, ולא היה להם בני 4 ו-5 שנים. ועכשיו, אז אותה המדינה שברחו, אז שהם עברו דרך היער, אז הלכו ביער, הלכו שם לאיבוד שני ילדים קטנים, בני 4 ו-5 שנים. אחד מהם היה בן, אחד מהם היה בת, זכר ונקבה, וכבר כאן, ולא היה להם מה לאכול, ואז השני ילדים האלה לא היה להם מה לאכול. וצעקו ובכו, ואז מה הילדים עשו שאין להם מה לאכול? צעקו ובכו, כי לא היה להם מה לאכול. ולפני שאנחנו נמשיך את הסיפור, נסביר בעצם את העניין. אז הנושא הוא די פשוט, אוקיי? קודם כל נסביר מי זה הילד והילדה. הנושא הוא די פשוט. הילד והילדה זה המוחין. המוחין מלשון מוח, השכל, מה הכוונה? יש בכמה מקומות רבי נחמן מבאר שיש בעצם שני מוחין, יש בעצם שני שכלים. ואני אסביר את העניין ונסביר מה זה ילד ומה זה ילדה ולמה זה ילד וכו' וכו', ומה משמעות ילדים קטנים. הנושא הוא די פשוט, כל העולם כולו, מה אמרנו? אמרנו בעניין הקודם שכל העולם כולו קיים בזכות החוכמה. אם לא היה חוכמה בעולם, אם לא היה את הנפרדות, לא היה עולם. עכשיו אני אחדד, העולם לא קיים בזכות החוכמה של אלוהים, כי אם היינו צמודים לחוכמה של אלוהים, לא היה עולם. היינו בתוך האחדות ולא היה בכלל עולם. העולם קיים בזכות החוכמה של האפיקורסות, בזכות החוכמה של הנפרדות, בזכות זה קיים העולם. בזכות החוכמה שכופרת, כאילו בזכות השכל שכופר באחדות, כי עצם המהות של השכל זה בעצם הנפרדות מהאחדות, בזכות זה יש לנו את העולם. עכשיו, איך עובד בעצם השכל האנושי? השכל האנושי, יש בו תמיד שני כוחות, יש בו ילד וילדה. מה זאת אומרת יש בו שני כוחות? כל האינטראקציה האנושית היא תמיד בין שני כוחות מנוגדים. נגיד בן אדם רוצה, יש לו איזו התלבטות לעשות ככה או לעשות ככה, יש לו כל, נגיד בן אדם, נגיד לדוגמה בהתלבטויות, הוא שומר לעשות ככה או לעשות ככה, יש לו שני כוחות מנוגדים בתוכו. או נגיד ניקח, נגיד לדוגמה, נגיד נושא של תכונות אופי, נגיד בן אדם יש לו כעס או ויתור. עכשיו, כל בן אדם בתוכו הוא גם כעסן וגם ותרן.
ובכל סיטואציה וסיטואציה הוא משתמש במינונים אחרים של הכעס ושל הוויתור. ותמיד בכל סיטואציה הוא אומר, מה עכשיו אני אהיה? כעסן או וטרן, והוא משתמש לפי העניין, אוקיי? הרעיון הוא שבתוך כל האדם יש את כל הניגודים. כאילו בשורש יש לנו אחדות, והאחדות הזאת התפצלה למלא פיצולים, שבפועל זה אומר בעצם ניגודים, כי יש לנו בעצם את הקונטרסטים, את הקצרות, זה בעצם הניגודים. ובתוך כל אדם בעולם יש את כל הניגודים בעולם, נמצאים בתוך כל אדם ואדם, בכל רגע ורגע. עכשיו, ברגע שהאדם רוצה לקבל החלטה, או יש לו איזו התלבטות, בעצם איך הוא מחליט מה לעשות? הרי יש בתוך הניגודים, אז איך הוא מחליט מה לעשות? אז הוא מחליט מה לעשות לפי הכוח החזק יותר מבין שני הכוחות. זאת אומרת, שני הכוחות האלה, יש לכל אדם שני כוחות. ברגע שאנחנו אומרים שזה שני כוחות, זה אומר ששניהם חלשים בפרספקטיבה מסוימת. למה? כי כל כוח יש כוח אחר שנגדור, אז שניהם חלשים. אם היה רק כוח אחד בלבד, אז הוא היה אינסופי, ממלא את האדם, ואז לא הייתה שום אינטראקציה. אם האדם היה נגיד רק אכזרי, או רק רחמן, או רק חכם, או רק טיפש, או רק רוצה, או רק לא רוצה, או רק אמיץ, או לא משנה, רק דבר אחד. אם האדם היה משהו אחד בשלמות, הוא היה נעלם. לא היה לו שום קיום, שום דבר. לא ניכנס עכשיו למה, אבל הנושא הוא די פשוט. כי אם אתה בעצם נמצא על דבר אחד, אתה בעצם נמצא באחדות, ובאחדות אין שום קיום וכו' וכו'. הרעיון שכל האינטראקציה של העולם פה זה בזכות הצמצומים, הקונפליקטים. עכשיו, הילד והילדה שהם היו בנים קטנים, מה זה בנים קטנים? בנים קטנים הכוונה שכל קטן. רבי נחמן אומר, תינוקות שלא חטאו או משהו כזה. כן, רבי נחמן אומר, תינוקות הכוונה ילדים, אנשים שאין להם הרבה שכל. זה נקרא תינוקות. תינוקות פירושו, אנשים שאין להם הרבה שכל. זה הכוונה תינוקות. עכשיו, הרעיון הוא שיש בתוך כל אדם, יש בתוכו שני ילדים. כל בן אדם ובן אדם, כל תודעה ותודעה, יש בתוכה שני כוחות של ילד וילדה. מה זה ילד וילדה? שני כוחות מנוגדים. כוח אחד אומר לו תעשה ככה, כוח אחד אומר לו תעשה ככה. כוח אחד אומר לו, יש מציאות, כוח שני אומר לו, אין מציאות. כוח אחד אומר לו, תהיה שמח, השני אומר לו, תהיה עצוב. כוח אחד אומר לו, תהיה יותר אנרגטי, השני אומר לו, תנוח. יש תמיד שני ילדים. עכשיו, למה הם ילדים? כי אף אחד מהם הוא לא אינסופי. ילדים הכוונה זה שניהם מצומצמים, שניהם כוחות קטנים, אף אחד מהם הוא לא כוח אינסופי, זה נקרא ששניהם ילדים. עכשיו, ומה זה, זאת אומרת, הילדים פירושו, הילדים הקטנים פירושו, כוחות קטנים. זאת אומרת שאף אחד מהם הוא לא אינסופי, אף אחד מהם הוא לא ממלא את הכל. עכשיו, ברגע שאם היה אחד אינסופי, אז היה כוח אחד גדול, אבל ברגע שהוא לא אינסופי, שיש לנו שני כוחות או יותר, זה בעצם צמצומים, זה בעצם שניהם ילדים. עכשיו, מה זה אומר? וגם רבי נחמן גם אמר לנו, בני 4 ו-5 שנים, הוא גם עשה קונטרסט בגיל שלהם, שתביני שהם לא היו באותו איזון. הם היו 1-4 ו-1-5, הם היו בגילאים שונים, הם לא היו בהשתוות, שהם לא היו שניהם זכרים בני 5, שתיהם נקבות בנות 4, אוקיי? רבי נחמן עשה לך קונטרסט, אמר לך 4 ו-5, כאילו הוא רצה להסביר לך שיש לך שני ילדים, שהם די קרובים בגיל, כן, אבל אף על פי כן יש ביניהם מפרש, הם לא כוחות מוזלים. למה? כי כמו שאם היה בתוך האדם רק כוח אחד בלבד, לא היה בעצם שום אינטראקציה בעולם, אם היה רק רצון אחד, לא היה שום אינטראקציה. אותו דבר בדיוק, גם אם כל הכוחות היו שווים בכוחם, גם לא הייתה שום אינטראקציה. אם סך כל הכוחות בעולם, או סך כל הכוחות באדם, או סך כל הרצונות, או סך כל הרגשות היו בהשתוות מוחלטת, הם היו מנטרלים אחד על השני, ולא היה כאילו שום משהו לכל כוח. אם כל הכוחות שווים אחד לשני, אין לנו שום כוח שמתגבר על כוח אחר, ואז אין לנו בעצם שום דינמיקה, שום תנועה. אם עכשיו אני הייתי רוצה לדבר ולשתוק בדיוק באותו עוצמה, אז היה פה משהו מוזר, כן? כאילו לא הייתה פה שום, לא היה שום שינוי. נגיד שעכשיו אני שותק, אוקיי, ועכשיו אני רוצה לשתוק ולדבר באותו מידה, נגיד שהייתי שותק. אבל הכוונה היא שלא היה שום שינוי, שום כוח לא יכול להתלבט. היה משהו, לא הייתה פה את האינטראקציה שלנו, לא היו יכולות להתלבט שינויים. מה בעצם יוצר שינויים? כאשר כוח אחד מתגבר על כוח אחר, ואז אחר כך כוח אחר מתגבר על כוח אחר, תמיד צריך שכוח אחד יהיה יותר חזק מהכוח השני, כדי שתהיה לנו בעצם
התגברות כדי שיהיה לנו דינמיקה, ואז כוח אחד נחלש, יורד, עולה, יורד, עולה, וכו' וכו'. עכשיו, מה זה נקרא ילד וילדה? ולכן יש לנו את הנושא של הגילאים. עכשיו, מה זה נקרא ילד וילדה? עכשיו, ילד וילדה זה עוד פעם הנושא של ההפרש הגילאים. כמו שבהפרש הגילאים, הכוונה הפרשי כוחות בין הכוחות השונים שבאדם, אותו דבר גם הילד וילדה, כי רבי נחמן אומר שילדה זה נקרא שכל קטן, וילד זה נקרא שכל גדול. רבי נחמן אומר, בנים הכוונה שכל גדול יותר, ובנות הכוונה שכל יותר קטן. כך הוא מבאר בליקוטי מוהר"ן. והכוונה היא ש... וכמובן שגם בתוך כל אישה ואישה יש את שני הכוחות של הזכר והנקבה, ובתוך כל גבר יש את שני הכוחות של הזכר והנקבה. רק מאחר שבעולם שלנו, כביכול, מבחינה תרבותית, חברתית, אבולוציונית, האישה היא כוח חלש יותר, לכן נשים, בסיפור פה זה נקרא כאילו הכוח החלש יותר. זאת אומרת, אם נגיד בן אדם רוצה לכעוס ורוצה לסלוח, והוא בוחר לסלוח, זאת אומרת שהכוח הגברי שלו היה לסלוח, והכוח הנשי שלו היה לכעוס. זאת אומרת, הכוח החלש יותר הוא הכוח הנשי, כאילו הכוח... זאת אומרת, כל בן אדם בעולם שיש לו נגיד שני רצונות והוא הולך אחרי רצון מסוים, זה בעצם אותו ילד, והרצון שהוא לא הולך אחריו זה בעצם הילדה. עכשיו, זה הנושא קודם כל של הילדים. עכשיו, איך זה מתחבר בעצם לנושא של הבן מלך? כי מה אמרנו? אמרנו שהבן מלך ירד במלוכה, הבן מלך ירד במלוכה, מה הכוונה ירד במלוכה? הכוונה שהוא שכח את החיבור שלו לנפרדות, הוא שכח שהוא עדיין מלך, זה הכוונה. אמרנו, בן המלך ירד במלוכה, פירושו שבן המלך שכח שהוא מלך. הכוונה היא שהוא הפריד, הוא שכח שהנפרדות היא אחת עם האחדות. כן, זה הכוונה שהוא זה. עכשיו, זה, רבי נחמן בעצם לקח את הסיפור על בן המלך והפך אותו לסיפור חדש. רבי נחמן אמר, ויהי היום, והיה בריחה באיזה מדינה. מה זה בריחה באיזה מדינה? בעצם פה רבי נחמן מתאר את הנפילה של בן המלך. וכאילו הוא הלביש את זה בעצם בסיפור אחר. אבל, והיה בריחה באיזה מדינה, זה בעצם מרמז על בריאת העולם, זה בעצם מרמז על בריאת הרצון של הבורא. כי איך שהסברנו, בן המלך זה לא הבריאה, שמה שאנחנו קוראים לזה בריאה. בן המלך זה הרצון של הבורא, הוא עצמו בן המלך. ההתהוות הראשונה, השינוי הראשון, הוא עצמו בן המלך. עכשיו, ויהי היום והיה בריחה באיזה מדינה, הכוונה היא שמעצמו זה נוצר. זאת אומרת, פתאום נהיה רצון הבורא. כמו שאמרנו בפסקה הקודמת, ורצה המלך לבשור המלוכה לבנו מחב, רצה, פתאום, זה לא שהיה לו איזה ייעוץ, איזה חשיבה קודם, כי לפני כן עוד לא הרצון, עוד לא המחשבה, פתאום הוא רצה, אז פתאום היה בריחה באיזה מדינה, זה בעצם רבי נחמן מדבר על התהליך של בריאת עולם, פתאום נברא העולם, הם ברחו כולם, ובדרך בריחתם הלכו דרך איזה יער, מה זה היער, רבי נחמן בעצם בא להגיד שכל השכל העליון, כל הצמצומים, בעצם עברו דרך איזה יער. מה זה היער? היער זה העולם שלנו. למה העולם שלנו נקרא יער? כי מה זה יער? יער זה מקום שיש בו חיות טורפות, וכו' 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 וכו'. שזה בעצם העולם שלנו. יש בו את כל החיות שטורפות אחת את השנייה, שזה בעצם הכוחות המנוגדים, וכל הזמן יש פה שנאה, כי כל אחד מנסה להתגבר על חברו. בדיוק כמו המהות של יער. כי מקום מישהו פירושו מקום מיושב, שהכל מסודר, הכל הולך כסדר. יער זה מקום שיש בו קונפליקטים, מלחמות, צעקות, רעשים. כן? זה כי בכמה דימויים פה רבי נחמן מביא על הנושא של היער כמקום לצעקה של חיות, שחיות טורפות אחת את השנייה. אז ויהי היום, והיה בריחה באיזה מדינה, פעם אחת נברא העולם. הם ברחו כולם. מה זה ברחו כולם? הכוונה שכל, כי לפני בריאת העולם, כל הישויות היו כישות אחת. וברכו כולם, פתאום כל הישועות התפצלו. כל הישועות התפצלו. עכשיו, מה זאת אומרת? מצד האמת, גם עכשיו כל הישועות מחוברות אחת לשנייה. וברכו כולם, הכוונה היא שמצד השכל שלנו, זה נראה לנו שברכו כולם. כי מצד השכל, זה נראה לנו שהישועות נפרדות אחת מהשנייה. ובדרך ברכתם עפו דרך היזיה, ואז ממילא האדם נמצא בבחינה של יער, שזה בעצם הכל ההמשך של הסיפור על בן המלך. בן המלך עצמו עכשיו מסופר, רבי נחמן עכשיו מספר לך את הסיפור, ממשיך את הסיפור של בן המלך. הוא מספר לך איך הוא נפל מהמלכות, והוא בעצם עכשיו מסביר לך מה קרה. ועבדו שם זכר ונקבה. אחד איבד דרר ואחד איבד נקבה. ועדיין יהיו בנים קטנים. הכוונה היא שהמוחין עדיין יהיו קטנים. עכשיו, הזכר ונקבה פירושו המוחין של בן המלך. המוחין, המוח של בן המלך הלך לאיבוד. השכל שלו הלך לאיבוד. הוא ירד במלוכה.
המהות של עיבוד השכל והמהות של ירד המלוכה זה אותו אחד. כאשר הוא הגיע לעץ הדעת,